שחקנית יבשת מקרו כזאת, חמודה, שמים אותה בעצם פה לגופרו. וככה היא בעצם נראית מקרו, והצלחתי לשים אותה גם על המצלמה הזאת. בוא נראה מה אפשר לעשות עם העדשת מקרו הזאת. חוץ! וואו! אז בעצם כל מה שממש צמוד לעדשה הוא בפוקוס, וכל מה שמאחורינו לא בפוקוס. אם אני מרחיק, אנחנו לא בפוקוס בעצם כבר. אני לא יודע איפה הפוקוס בדיוק.